אהלן חברים, ברוכים הבאים לחמ"ל שהקמנו פה ביומיים האחרונים. פה אנחנו עוזרים קיטים לחיילים שכוללים ובעצם כפפות טרמיות, יש לנו גם חם צווארים, גם גרביים שאנחנו מכניסים בפנים, וזה קיט לחיילים. הם מקבלים עם זה גם חולצות טרמיות, מכנסיים טרמיות, תחתונים, פה החולצות, פה התחתונים, ויש לנו פשוט אלפי קיטים שהצלחנו כבר לערוץ בימים האחרונים, חלקם כבר לשלוח לחיילים. ככה נראה עם הקיטים שלנו, משהו שכל חייל היום בשטח צריך בעקבות המחסור בציוד שאנחנו רואים. יש לנו גם מעילים שאנחנו מחלקים פה, פשוט מטורף. ובדרך יש עוד גרביים ועוד מעילים ועוד חולצות ומכנסיים טרמיים ותחתונים. בגדול כל מה שיש פה, ויש עוד בדרך.